ערב טוב וברוכים הבאים לשעשועון, לזה התכוונת. אנו מחזים בבוק. אני המנחה שלכם, ארז די, ואיתנו כבר המתמודדת שלנו, לילך מכפר סבא. היי לילך. אהלן. מיכנת? מכפר סבא. יופי. כמו תמיד, לילך הולכת לקבל משפט, והיא תצטרך להחליט האם לזה התכוון הזקן. לילך מוכנה? הנה המשפט שלך. ממשלת ישראל הנוכחית היא הממשלה בת 36 שרים, יחד עם זכות וטו של ראש הממשלה על מינוי היועץ המשפטי ופרקליט המדינה, ותאפשר חוק שיאפשר לנאשם עם 3 כתבי אישום לתפקד כראש הממשלה. האם לזה התכוונת? אני יודעת את זה, אני יודעת את זה. כן! לילך אומרת כן! בוא נשאל את הזקן. האם לזה התכוונת? פאק! יואו, אני ידעתי את זה, אבל אני ידעתי את זה. זה היה עוזר זה.